כן. אז השאלה היא... איזה שאלה? ביקשה לבחורה. כן. זה אמר לי שהיא רוצה לעבור לחול כדי להצליח שם. במקצוע שלה. אוקיי. עכשיו, אני חושב שזה לא הבעיה האמיתית שלה, ויש לה... הבעיה האמיתית שלה זה משהו אחר, משהו עם עצמה, לדעתי. ברור. אוקיי. אוקיי, עכשיו. התחלתי לשאול את השאלות. אמרתי לה, אוקיי, מה תיתן לך? נגיד תעבור לארצות הברית, נגיד תצליחי, מה תיתן לך? אז היא התחילה להגיד לי שמשפטים של... אני ארגיש שעשיתי משהו, שאני לא סתם כאילו... מישהי, עשיתי שינוי בעולם. אז מה השאלה שלך? אוקיי. אז עכשיו, אני רציתי להראות לה שזה משהו בעצם פנימי. אבל זה מה שהיא אמרה, שזה פנימי. עשיתי, זהו, עשיתי להמחיש לה שהפתרון יבוא מבפנים, יכול לבוא מבפנים, ולא רק מבחוץ. קודם כל, אחת הבעיות שלך להסביר לאנשים פתרונות זה כי אתה עוד לא הצלחת את לפתור את זה לעצמך. הרי איפה, הרי איפה היא בתוכך? אתה מבין? יש בתוכך אותה גם כן. גם בתוכך יש את המקום שעושה דברים בשביל להרגיש משמעות, בשביל להרגיש זה, בשביל להרגיש זה. והאם אתה הצלחת לשכנע את עצמך שאתה יכול לפתור את זה בפנים מקום בחוץ? לא במה. יפה, באופן יחסי. אז לכן גם קשה לך להסביר את זה למישהו אחר, כי אתה עוד לא משוכן שזה נכון. הבנת? אז זה מחייב שאני קודם כל, נגיע לזה ב-100%? זה מחייב משהו אחר, זה מחייב שאם תנסה לשכנע אותה, זה יעזור לך לשכנע את עצמך. נכון, נכון. אז מה השאלה? אז איך מתחילים כל דבר? איך מתחילים מה? לייעץ. אתה צריך לבודד, לשאול אותה מה את רוצה. אני אומר לך, אני רוצה X, למה את רוצה Y? מה את רוצה יותר, את זה או את זה? אם יש לך או את זה או את זה, מה את לוקחת? את זה ולא את זה. אז מה את באמת רוצה? את זה, אז את זה את רוצה בשביל להשיג את זה. אתה הבנת? אתה מהלך? מה הבנת? להראות לבול העיניים את מה שהיא רוצה באמת. מה את רוצה? לעבור לחול. למה את רוצה? כדי להצליח ולהרגיש שאני לא סתם חיה. אוקיי, אם היה לך אפשרות, להרגיש שאת לא סתם חיה במקום אחר. בלי חול, או יש לך חול בלי ועדיין את סתם חיה, מה את מעדיפה? אז היא תגיד לך, לא, אני מעדיפה לנסוע לחול כי שם אני יכולה להרגיש שאני לא סתם חיה. נכון, אבל בהנחה שיש אופציה, יש לך או את זה או את זה. מה את לוקחת? את המהות או אתה לוקח צורה. אתה שואל אותה, מה, למה את רוצה? היא אומרת לך את המהות. ואז אתה אומר לה, בהנחה שיש לך או את המהות או את הצורה, מה את לוקחת? את זה או את זה? היא תגיד, לא, אי אפשר להשיג את המהות בלי הצורה. בצורה תשיג לי את המהות, אומר לה נכון, הבנתי שזה מה שאת חושבת עכשיו, אבל לא יצויר שהיה מצב שיש לך את זה או את זה. יש לך שתי קופסאות, אחד זה, אחד זה. ופה כתוב אין את השני, פה כתוב אין את השני. מה את לוקחת, את זה או את זה? ואם אני אגיד לך, אני לוקחת את הצורה כי אני דרכו אשיג את המהות. אתה אומר, לא, בהנחה שעם הצורה לא משיגים את המהות, מה את רוצה? תגיד, רוצה את המהות. אז קודם כל, את אומר לה, את רוצה את המהות, ואת רוצה להשיג את המהות דרך הצורה. את רוצה להרגיש אושר פנימי, ואת רוצה להשיג את זה דרך משהו אחר. קודם כל, אתם מסכימים על זה? כן, מסכימים על זה. יפה. עכשיו, האם האלטרנטיבה הטובה ביותר זה לטוס לשם ולהשיג את זה שם? האם כשתיסי לשם תשיגי את זה? והאם באמת הדרך הזולה ביותר להשיג את זה זה לטוס לשם? זאת השאלה. אם כן, תטוסי לשם. אם לא, אז יש לך אלטרנטיבות נוספות. אולי יש עוד אלטרנטיבות. אולי תבדקי למה את לא מרגישה טוב עם עצמך, אולי פה, אולי שם. הבנת את המבנה? נתתי לך רעיון למבנה. טוב. הבנו?